שלום לכם. אנחנו בלימודנו על ספר משלי בסדרה של שיעורים שנקראים הבן שהוא מלך, ואנחנו ביררנו את היעלמות מושג הבן בתחילת שולשלת האדם הראשון, לא אצל האדם הראשון, לא אצל קין, וסוף סוף הגענו לבן. הבן הראשון בפרק ד' של ספר בראשית, וידע האדם עוד את אשתו ותלד בן, ותקרא את שמו שת. כי שת לי אלוהים זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין. כאן אני רוצה להרחיב בשני עניינים. וידע האדם עוד את אשתו, הדגשנו שיש כאן דעת לכתחילה. זה לא והאדם ידע, אלא וידע, קודם כל וידע. וידע, אומרים חז"ל, שהייתה התקדשות מיוחדת להוליד את שת. יש שני דעות בחז"ל, דעה של המדרש, שבמשך 130 שנה הוא נבדל מאשתו, ודעה שאחרי שיש איזה פגם בילודה הראשונה, קין שהורג את האבל, אז יש הרצון של תיקון של המצב ולהוליד בנים ביתר כוונה וידר דעת. ועל דבר זה אנחנו רוצים להדגיש נושא אחד. יש כמובן בהיריון 9 חודשים, אבל יש כוונת ההיריון. כוונת ההיריון היא באה כמה חודשים לפני כן. אפילו יש באומות העולם, למשל במזרח, שטוענים שהיריון זה שנה. יש 9 חודשים של היריון בפועל ו3 חודשים של מחשבת ההיריון, תכנון ההיריון. ואז אם כן, כל התהליך לוקח 12 חודש. ומה יש במחשבת ההיריון? אז יש כמובן דברים שהם טכניים. האם ניתן להביא מבחינת בריאותית, מבחינת כלכלית, אצל מי שיש לו מעט אמונה, ילד? מה מצבנו מאפשר? אבל יש התכוננות נפשית רוחנית לדעת שאנחנו שותפים ליצירה של נשמה חדשה, של עולם חדש, והדבר הזה דורש התבוננות, התעמקות, וההתעמקות היא לא בין רגע, אלא היא נעשה מתוך תהליך של כמה חודשים, לפחות 3 חודשים, של מחשבת. כאן וידע אדם עוד את אשתו, הדגש הוא בהתקדשות מיוחדת מצידו וגם מצידה. ולכן הילד הזה, בגלל זה יש ילד שנקרא שת, ושת ממנו הושתת העולם, זה יסוד העולם. העמק דבר מדגיש ומרחיב, אומר שיש בלידת שת שני נתונים מאוד חשובים. קודם כל, מה זה תשתית העולם שהיה משקיע דעתו ביותר בענייני אלוקות? וזה עיקר תפקיד האדם. אם אנחנו מסתכלים על האדם, מה מייפיין את האדם? המהר"ל מסביר שיש אצל כל בריאה, אצל כל בהמה, כל חיה, כוח מאוד מיוחד. כוח של מהירות, כוח של פיקחות, כוח של חזות, רואים בדקות מיוחדת. האדם הוא לא מאופיין במיומנויות על, בכל מה שנקרא הגוף, החושים, כוח הגוף, אלא האדם בעיקר בשכלו. ואם כן, חז"ל מסבירים, אם זה העיקר של האדם, האדם שהוא סוחר, כל הכבוד, במיוחד אם הוא סוחר וגומל חסדים. אבל זה לא המומחיות של האדם, לא בזה בא לעולם. האדם שבא לעולם זה בשביל להתעסק בפיתוח השכל. אז ניתן לו שכל וצריך לפתח אותו. לכיוון מה? לכיוון העמקה בחוכמה, ביושר ובמידות, ואנחנו נראה את זה בהרחבה בספר משלי. ומעבר לזה, גם ספר משלי מדבר את זה, דעת אלוקים. דעת אלוקים, זאת אומרת, ברוח הקודש ובנבואה. זה מומחיות האדם. שת הוא בו זמנית, גם מי שעוסק בזה ומי שנקרא בן. אם כן, אנחנו רואים שהבן, הבן האמיתי,
אותו בן ששלמה המלך יגיד בפרק ראשון בפסוק ח' שמה בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, אותו בן זה הבן שעוסק בענייני אלוקות. זה התפקיד של הבן, זה התפקיד העליון של הבן, ולכן אנחנו פוגשים אותו. דבר שני, כתוב כאן זרע אחר. חווה הרגישה שזה לא כמו אבל, למרות שאבל היה יותר מתוקן מקין. והיא אומרת, זרע אחר תחת אבל. זאת אומרת שזה לא כמו אבל. אבל היה עוסק בתוספת על העיקר. אבל כאן זה הרבה יותר. אחרי תהליך של 130 שנה של התבוננות, של חזרה בתשובה עמוקה מאוד, שזה לא היה הכנה של שלושה חודשים. 130 שנה של הכנה, נולד אדם שנקרא שט, שממנו הושתת את העולם, וממנו יש אפשרות ליצור שורש גדול מאוד, שיופיע יותר מאוחר, אצל אברהם, יצחק ויעקב, אצל עם ישראל כולו, ובסופו של דבר, הבן שנקרא בן דוד, אותו שורש שממנו מושתת העולם, זה שט. אני רוצה לספר שני סיפורים כדי לסיים. פעם אחת באו לרב צבי יהודה, ורב צבי יהודה שמע חבורה של חברים, של תלמידים, שאומרים לו, רבנו, אנחנו רוצים להקים יישוב חקלאי. הרב צבי יהודה אמר, נו, כן, אנחנו רוצים, בהתלהבות אמרו, ולא ראו כל כך התלהבות אצלו. כן, אנחנו רוצים להקים יישוב חקלאי, יהודה ושומרון, או בגליל. נו, כן, רבנו, מוסה, למה? הרב קוק מדבר שאנחנו צריכים לחזור לטבע שלנו. לטבע שלנו, אנחנו רוצים לחזור לטבע שלנו. הטבע, החקלאות. אומר, הטבע שלנו זה התורה. זה הטבע שלנו. זה מה שהתכוון אבי. זה התורה. אם אתם רוצים גם לעסוק בחקלאות, דבר חשוב, אבל לא על חשבון התורה. חקלאות ותפל לתורה. וכן חז"ל מסבירים ששט הוא זרע אחר. למה זרע אחר? כי היא הבינה שבזוג הראשון של הילדים, קין היה עובד את האדמה, והוא היה יכול להיות באחווה עם אבל ולספק את הצרכים שלו. ואבל, שהיה לו נטייה קצת של התחוממות רוחנית, היה נותן את זה לאח שלו, והיה אחווה ביניהם. כמו שאנחנו רואים עם יששכר וזבולון. אבל, היא אומר, זרע אחר. הוא מבחינת רבי שמעון, שהוא כל כך עוסק בתורה שמלאכתם נעשה על ידי אחר. זרע אחר. זה הבן. אז כשנולד בסוף פרק ד' של ספר בראשית, סוף סוף הבן, איתו בשורה מאוד גדולה. והבשורה הזאת שהוא התעסק באלוקות. זה אותו בן שמדובר בתחילת הלימוד שלנו של ספר משלי. שמה בני מוסר אביך. וזה הבן שהוא מסוגל להתעסק בכל הדברים הפנימיים. ספר משלי מברך כל הסכנות על הבן הזה, הסכנות שנובעים מעצם הבן וגם מהצלקת של הדורות האלו הקודמות, של קין, של חנוך, של יובל, יובל, תובל קין, שניסו קצת להתקרב למושג בן ולא הצליחו, לא מלכתחילה ולא בדיעבד. הבן שאנחנו ניפגש בספר משלי זה בן שיכול להתקדם ולהיות הבן. תודה רבה, אנחנו ממשיכים בשיעור הבא.